אז בשם השם נעשה ונצליח, שהשם ייתן לי את המילים הנכונות בפה, שהכל ממנו השם שפתיי תפתח והוא יגיד תהילתך, שבאמת כל אחת שיושבת כאן תצא מהדלת הזאת עם כוח, עם אמונה, עם חיזוק, עם תרוממות, עם משהו שמילא לה את המתן, את המצבר, שאין משהו יותר גדול מלבוא לשיעור תורה ולשמוע משהו. כמה שאנחנו רוצות לפעמים להתאים את עצמנו, לכי לים עוד פעם ולכי למסעדה ולכי תצאי לפה, ואנחנו מחפשות משהו להשתחרר, ומחר את מרגישה את זה? לא, כאילו לא היה כלום, עוד פעם אותם מצבים, את האמת לא למחרת, באותו ערב שחוזרים כבר הביתה, ורואים את הכביסה, כבר מתייבשים. אז מה באמת מתמלא? רק בכוח. כוח, ידע זה כוח, משהו שידיעת התורה, ידיעת הכוחות, ידיעת התפקיד שלי, מה שרוצה ממני, עוד קצת ברירות נותנת כוח. אז בעזרת השם, שהשם ייתן לי סייעתא דשמיא. אז מה אנחנו היום? אני רוצה היום, בסייעתא דשמיא, שכולנו נמריא, לא במטוס, כי אני לא מוציאה אתכם מהארץ, במטוס אבל, החופשה הגדולה שקרובה אלינו מאוד, ומי שיש לבנות כבר נושמת את זה. אבל לא סתם, אני רוצה שאת החופש הזה, את החופשה הזאת, אנחנו ננחות אחרי החופשה, בכפחי תאב, שכל הסמינרים והישיבות והכוללים והתלמודי תורה ינחתו ביום הזה, ואנחנו, האימהות, נשאר עם חיוך על הפנים, אחרי שצלחנו את הימים האלה בשמחה, באחדות, באהבה, עם העצמה, לילדים, לבית, היה אווירה טובה, אווירה של חיבור, אווירה של גילוי כוחות של הילדים שלנו, בכל המעטפת נשארנו, לא נשארנו את הדבר, ההפך, הוצמנו, לא אמרנו, קרניים, עכשיו אני הולכת, זנאי יוצא לי כבר, די. לא, כולנו נשארות עם חיוך ענק על הפנים, ותאמנה לי שזה אפשרי. זה אפשרי לעבור את הימים האלה בצורה הכי טובה שיש. רק מה, יש כמה סודות וטיפים שבעזרת השם היום אנחנו נדבר. נקודה ראשונה, שאנחנו רוצות לפתוח בה, וחשבתי עליה, כל אישה וכל דבר שיש לך בחיים וכל מטרה וכל אתגר וכל יעד, יש לנו עכשיו יעד מסוים, יש לי מטרה להגיע לחגים, יש לי מטרה לעשות כך וכך את הבר מצווה, יש לי מטרה, כל דבר שאנחנו רוצות להגיע אליו ולעבור אותו ולהתכונן אליו, אנחנו חייבות לעשות הכנה, חייבות לעשות רשימה, חייבים לבדוק, לתכנן, להיערך, ואז הדברים לא נוחתים עלינו כל יום. יואו, משעמם לי, בדיוק כמו במודעה. יואו, מה נעשה? יואו, ואני גם כן כבר לא יודעת, בקושי התחיל יום יומיים, שהבנות התחילו כבר, אמרתי לבעלי, הנה הם התחילו. לאן היום? מה לאן היום? איזה יום? היום רגיל. יש כביסות, אפשר לעזור. אם אתם רוצים, אולי נתחיל ארונות. גם מאוד נחמד. מה היום? מיד את מתחילה להרגיש, ואת אומרת, וואי. לפני שנגיד את כל הוואי ואת כל ההנחות, לפני שהילדים יתחילו באמת לשאול את השאלות, אנחנו נערך מראש, תמיד הערכות מראש לכל דבר בחיים, נותנת הרבה יותר עצמה, הרבה יותר כלים, הרבה יותר רוגע. יודעים מה? לא דמיונות, אנחנו יודעים מה. ואני רוצה להתחיל בקטע של החלק שלנו, בתור האימהות. דבר ראשון, זה לדעת לזרום. אנחנו אוהבות מאוד כללים, סדר, שגרה, זה אני עשיתי על שקט. כנראה התבלבלתי. אנחנו מאוד אוהבות סדר, שגרה, כללים, שהכל ידפוק מה שאנחנו רוצים. יושנים בשבע, קטנים כבר עולים לישון, מי שיש לה גדולים גם לזה, יש איזה שעה. והכל שילך לפי סדר מסוים. אם את רוצה לא להשתגע מעכשיו, אין סדר בחופש. כל אחת תמצא לה, אבל להיות טיפה מעגלת, טיפה יותר גמישות, בכלל בחיים זה דבר טוב. לא תמיד ללכת ראש בקיר. היא קבעה שעכשיו, שקודם חייבים לעשות ככה, שעכשיו הכל. ואם מישהו הזיז אותה מזה, היא יוצאת מהכלים. קצת זרימה, קצת גמישות. עכשיו, אפילו שעכשיו בלגן, ותמיד את אומרת שלא יוצאים לפני שמסדרים, היום אפילו שבלגן, יאללה, ילדים, אתם באים לגינה? מה לגינה, אמא, אבל צריך לסדר? לא, לא, היום אנחנו משאירים ככה, אחר כך שנחזור. היה לי אחות שהייתה אומרת תמיד, בוא נהיה גזעים, נלך לישון, השולחן ככה, בליל שבת כולם מיובשים, שבת של קיץ, כל השולחן עם דברים, בוא נהיה גזעים, נלך לישון, נקום לסדר מחר. תגידי, מה הגזעיות, זבובים, חתולים עוד מעט ייכנסו, כל האוכל על השולחן? בוא נהיה גזעים, יאללה, בוא ניכנס לישון. זה גזעיות. רק בשביל הצחוק אפילו, לחמם את הלב, יאללה, באמת בוא נעשה את זה, בסוף קמים, אין ברירה, אוספים. אבל בבית תכניסי עכשיו, דווקא, אם את רוצה להכיל מראש את הבלגן ויהיה בלגן,
זרמי. אז היום הדברים לא כל כך מסודרים. ועכשיו הסמיכות על הרצפה, שהרצפה לא שטופה, מביאים סמיכות שוכבים על הרצפה, אלא תשכבו בצורה, נעשה חושך. זרמי לא לפי הכל. אתם לא מבינות כמה אווירה וכמה לנו אנרגיות אנחנו יכולות להוציא שהדברים. לא יכולה, הם משגעים אותי, את לא מבינה. יאללה, שישגעו אותי, עכשיו מוזיקה ורעש, יאללה. תמיד את אוהבת שקט, נשמה, עכשיו אין שקט. רעש. איך אני? רעש, בחיות כפיים סוערות ביחד עם האמא. אווירה שמחה. שמעתי פעם משהו מאוד יפה, שלדעתי זה נקודה מאוד חשובה לאורך כל החיים, לא רק לזמן כזה. מה זה היה? זה היה אישה, משפחה שלקחה את הילדים לגן חיות. ילדים קטנים. אז הילד אומר, אמא, רואה את העריות, רואים את הקופים, רואים את הנמרים, אולי את הנחי, לא יודעת, יש כל מיני גני חיות. בקיצור, הילד שואל, אמא, למה הם בכלוב? זקנים, רוצים לצאת קצת, למה תוקים אותם ככה? מה? בלי כלוב, שהם ישמע, הם היו אוכלים אותנו והם היו עושים את זה, והוא היה אוכל את זה, ואי אפשר, חייבים להיות בכלוב. כל החיות, רק ככה, ואז אנחנו רואים אותם. מתעסקים עם עצמם, הנמר פה, הזאב פה, הג'ירפה שם. ואז הם מתקדמים בתוך הגן חיות, תודה רבה רבה, הם מתקדמים בתוך הגן חיות, ואז הם עוברים ליד נהר, ורואים שם ברבורים, ברווזים, קופצים, נכנסים. הוא אומר, אמא, למה הם לא בכלוב? אז היא אומרת, לא, הם לא צריכים כלוב. הם כל כך אוהבים את הבית שלהם שהם אף פעם לא ברוכים. מאוד אוהבים את המים, הם יוצאים קצת וחוזרים, ויוצאים וחוזרים. אם אנחנו רוצים שיהנו בבית, ושיאהבו את הבית, ושלא ירצו רק ללכת, ללכת מתי הולכים, מתי הולכים ברחוב, מתי ללכת, אני רוצה לרדת למטה ולעוף מהבית, אנחנו נעשה כיף. איך עושים כיף? לאו דווקא מזרוני קפיצים עכשיו. זרימה, זורם, לא הכל נוקשה פה, לא הכל צריך ללכת איתכם סודר, ודי כבר, ושקט. יאללה רעש, יאללה מים, יאללה רובי מים, יאללה סבונים, יאללה, לא נורא. לזרום. אנחנו כל כך אוהבות, אני מדברת על שלא תחשבו שאני חיה באיזה ג'ונגל, תיזהרו. אני אומרת לעצמי גם. אפילו אנחנו כל כך אוהבות את הסדר, זה עושה לנו, את יוצאת מהכלים שיש לך בלגן. אבל אם לא נעשה את זה, לפחות בימים האלה, שאז נבנית האווירה, תמיד שאומרים, איזה חוויות ילדות יש לי, איך ההורים שלי עשו לנו, על מה הם מדברים? על האוכל המסודר הזה שישבנו בצהריים, ותעיד, ולמה אתה שופך על הרצפה? מה זה נהנו מזה? מאוד. ומה זה זוכרים את הפיצה ואת האורז שעשית? לא. את החוויות, עכשיו בונים את החוויות חיים, עכשיו. קצת קשה, מגדל את הילדים הקטנים, אבל זה מה שהם הזכרו, את הימים האלה, שעשינו ככה ביחד, ועשינו והשפץ, ואמא ישבה איתנו. אני אומרת, זה נותן את הכוח גם לאמא. נכון שעכשיו הכל הולך לפי זה, ואת רוצה ככה וככה? תגידי, בוא נעגל פינות, בוא נעשה ככה. ואפילו שעכשיו מאוחר, עכשיו יוצאים, בדרך כלל בערב לא אוכלים בשום אופן מתוק. אצלה זה כללים, יש גם כללי בריאות, מאוד כללי בריאות. עכשיו כולם עם ארטיקים למטה. לא דווקא קרטיב, תפרגני יותר בחופש, בסדר? לא 10 ב-10, אפשר יותר. משהו שוקו, שוקו 5 ב-10, יותר מזה. ועכשיו, אתם לא מבינות עצם זה, אני זוכרת שנסענו ל... איפה המים? אני כבר בירחתי שהכל, אז מכילה שלא תחשבו שאני... אני זוכרת שפעם אחת לקחתי את הילדים לאיזו דירה בנתניה, לא ילה אתכם גם בכל הכפרות הבנות, ברוך השם, לאלה שאין להם אינטרנט ואני לא יודעת לאיזה דירה אני מגיעה, ואז אני מגיעה לדירות, בקיצור, שם ישמור, והיינו חיכנו שרות, והיינו צריכים שיחליפו לנו, סיפורים, סיפורים. אבל בתכלס, בסוף היינו באיזה דירה, שיא הרגילה, שאת אומרת, את מכירה את זה שאת אומרת, כאילו הבית שלי טיפה יותר נורמלי, ברוך השם. טוב, החלפת אווירה, אבל כאילו, לא יודעת, מה נעשה פה בדיוק? זרת לא, גם לבשל פה מאוד גם מגרה, ולכת תקני גם, בקיצור, את מתייבשת. אם לא שאת חושבת שהילדים, אליהם זה השרת, את מנסה לשכנע את עצמך כמה זה החלפת אווירה, ושרואים משהו אחר בחלון, את יכולה להידלף. אבל אני זוכרת משהו כבר, זה היה חמישי, שישי, שבת, אפילו לא חמישי נראה לי. אל תחשבו שכל כך פרגנתי, זה היה שישי, שבת נראה לי, לא משנה. בקיצור, נשארנו לראשון, ביקשנו לשלם במוצאי שבת. היה אווירה כאותו פעם, אני אומרת להם לנקות, לסדר, כאילו, מה לעשות? שבת ולא שלנו, והם הוציאו, ואני מפחדת, את יודעת, בלעד שיחזור, שאני יודע לפה להחזיר את זה, מאיפה הוצאת את זה? וקיצור, הם מחזירים את הכל, והקטנים מייפים, זה שבת. ואת אומרת, מה עכשיו? כאילו, אני אשכיב את כל המשום, וכאילו, איזה מין חופש זה? אז אמרתי להם, זה אולי ממני? אז אמרתי להם, רק הגדולים, אחרי שהקטנים ישנים, אני אבקש מהשכנה שמה, שהכרנו אותם, סייעת הנשמה, גם שנפלנו על הבניין.
ואני מוציאה רק אתכם, את הגדולים, אחרי שגורם לסדר והכל, יוצאים ככה, מתלבשים אמבטיות הגדולים, עם גלידה לטיילת בנתניה. אני מבחינתי הייתי עייפה, וצעדנו, ולחות, אמא, את יודעת, גם בנתניה, עם כל הכבוד ליותר אוויר והים, היה לחות לא נורמלית, ואני לא ראיתי כלום, המתקנים הם גדולים כבר, אז ישבנו שם, ואתם לא מאמינים, לפעמים פתאום את שומעת, אחרי שנה, שנתיים, פתאום אומרים, אמא, את זוכרת, את מתי אני נזכרת בטעם הזה, קנינו פעם איזה גלידה, את הטעם הזה שאכלנו אז, שקנינו, וואי, איזה כיף זה, והצטלנו, ועלינו, ואני אומרת, וזה נותן לך כוח שהדברים הקטנים האלה, כן, התאמצתי, יצאת, לא היה בא לך, היה עדיף לי לצאת רק עם בעלי, ולא נתתי לך שם שרוצים שישחקו משהו כאן, שזה נותן את הכוח לבנות את החוויות הקטנות של הילדות, לבנות את הזיכרונות הטובות של הבית, שמתרפקים על הבית, אנחנו רוצים שיהיו מחוברים לבית, וזה הזמן שלנו לפתוח את העיניים ולראות מה הכוח. לפני שאני אדבר על טיפים ממש, אני שוב מתנצלת מראש, אני רואה כל מיני נשים צדקניות גדולות, לי ככה עמד בשיעור, אמרתי לכם, מה שהשם מאיר לי ככה אני מוסרת בכל שיעור, ואני רציתי שיהיה כוח לאנשים הצעירות, אולי בגלל שאמרתי לכם, התחברתי לעצמי, אני מתנצלת מראש עם מי שלא, אבל אל תדאגנה, כל נקודה יכולה אחר כך להתאים לעוד נשים בדברים אחרים. למשל, חשבתי לעצמי, שאם אנחנו רוצים בזמן הזה לבנות דברים גם רוחניים, איזה דבר, מי יכולה להגיד לי דבר שאפשר להתחזק מאוד, שנמצאים המון שעות ביחד, בחופש. אמא לי, מאיפה הביאה את זה? תקשיבי? לא חשבתי, רק אני חשבתי, אמרה. העניין, טוב, זאת היא מלכת האמינים. העניין של ברכות. אנחנו מחפשים בחיים שלנו כל כך הרבה סגולות. כל כך הרבה רוצים חיזוק בעירת שמיים. פחות חוצפה בבית, מי שמכירה את הדברים של הרסטייפלר. כמה משפיע בבית חיזוק של ברכות? וכמה הילדים הקטנים, להם זה יכול להפוך כהרגל. את צריכה היום להתעכב ולהגיד, וואי, ברחתי מהר, וואי, אמרתי בשקט. אבל הילדים הקטנים, ברגע שאת מרגילה אותם לזה, את רואה אותם טבעי, בארוחה אתה, עומדים ומברכים בצורה לא נורמלית. אני לפעמים אומרת, איזה תביעה יש עלינו, שהילדים כל כך מחכים אותנו. אני אגיד לכם, השבוע, שמעתי בתחזק בברכת אשר יצר מהכתוב, בקריאה לרפואת חמותי. ותליתי אשר יצר, שיש לכולם, אז הילדים הגדולים שיודעים לקרוא, נעמדו ליד אשר יצר, ומברכים, והם אחר כך אומרים, וואה, צפת. והם אומרים, הקטנה בת שלוש, שהיא לא עד בכלל לקרוא, היא נעמדת גם. ברוך אתה, אשר יצר, כל העיניים היא מרימה עד הברגון, חלולים, חלולים. ואני אומרת, כאילו, תראי מה זה חיקוי, סתם, היא רואה שככה עושים, היא לא אמורה לקרוא בזה, לא אמורה לעמוד פה, תעמדי, תעלי, תעמדי במקום אחר, לא, ככה עושים. אז מחכה איזה טוקי, היא מוכמת שירותים, נוטלת ידיים. חלולים, חלולים, גלול וידוע, ואמא, היא אומרת, אמא, היא בכלל לא יודעת לקרוא, אמרתם, שקט, אל תעשו לה את התנימות, שתמשיך לעמוד שם מול האותיות האלה, ולקרוא מהכתוב, זה לא משנה מה היא קרואה, אכפת לי. אבל זה חיוב לנו, אנחנו נמצאות בכל כך הרבה שעות ביחד. גם אלה שלוקחות חופש רק לשבוע, וסתם, תדע לכם, שבת, את כבר מחלקת ממתקים, שם פיצוחים, שם פירות טובים. תעצרו ילדים, אתם יודעים מה זה ברכות? כל השפע לבית, כל הברכה, זה מהקדוש ברוך הוא, ברגע שיהודי מברך, הוא מריד עולמות, הוא מי שנראה לי המערי אמר למערכו, אם אתה רוצה לראות את הדרגה שלך כאן בעולם הזה, תבדוק איך, תסתכל לך ברכות שלך נראות. איזה חיוב זה לנו, איזה התבוננות, זה כל רגע, יש לך חיבור לקדוש ברוך הוא, איזה יראת שמיים לילדים, זה פשוט מדהים, שילדים שגדלו על זה ומתחילים, התורה שבבית מורגל, איך הם עושים את זה באופן טבעי? ומי שמכניסה גם את הברוך הוא וברוך שמו, בכלל, ברוך אתה השם וכולם, ברוך הוא וברוך שמו, אלוהינו. עמדני חוקיך, אמרתי בשביל ללמד, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם. אז להגיד את זה, זה הזדמנות ללימוד ברכות. את מחלקת כבר דברים מעבר. שעכשיו אני חילקתי לכולם פה ארטיקים, אחד אחרי השני, אחרי שלנו זכות של המינים, לברוא מלאכים, כל אחד אומר, אמן. ואם אנחנו מקדישים את זה למשהו, כמו שיש לנו משהו בסבתא, ואנחנו רוצים רפואה לזה ומשהו, אז בכלל, זו הזדמנות מאוד גדולה לקחת את הנקודה הזאת חזק. דבר נוסף, שיצא לי לדבר שבוע שעבר, אם יש כאן נשים שהיו בשבוע שעבר, להכניס בזמן הזה, אמא צריכה לדעת את זה, והילדים צריכים לדעת את זה. אנחנו נמצאים במצב לא פשוט בעם ישראל. יש אנשים שנעקרו מהבתים, יש אנשים שלא ישנים בלילה מהחטופים, מילדים שלהם שנמצאים בעזה, יש אנשים שפצועים
ולא צריך דווקא דברים שקשורים למלחמה. אנחנו בדור של משיח, נושמים את המשיח, ורואים את הצער שיש בכל בית ובכל מקום, וכל אחד שתרק תסתכל סביבה, אומרת, אנחנו מסכנה, זה שם יושיע אותה, וזאת היא זיווג, והיא מסכנה שלוש תקועות לה בבית, והיא אין סוף, לא קשה להתחבר לצער שיש בעם ישראל. ואנחנו, בלי לשים לב, מתלוננים ומתמרמרים מבוקר עד לילה. בין אם זה בצדק ובין אם לא, כי גם אנחנו מתמודדים, וכוחות הגוף והנפש קלו, וקשה לנו, אבל מה שומע הקדוש ברוך הוא? איזה טוב אתם עטופים, אתם יודעים מה עבורים שם בצפון שנעקרו מהבתים שלהם? אתם יודעים איזה פחדים וחרדות ילדים גדלים בדרום מכל ההזקות שהיה להם? אז אנחנו חיים פה, אז באמת, איף, כולם יוצאים, כולם הולכים, כולם מתלוננים ומתלוננים. עכשיו, ילדים, כמו שדיברנו לפני זה, מחכים את ההורים, הם שומעים אותך. שעת, שעת, הגעת, קרניים יוצא לי כבר, אני לא יכולה כבר, נמאס לי, שגים אותי, אין יכולה, וגם אין פה מקום בבית, והמסגן הזה גם שיהיה בריא עם קושם קרבה, והיא מתלוננת, ואין דברים, ואתה רוצה שאני אבשל, ועוד ועוד תלונות, תלונות. הם שומעים, אז אחר כך גם הם, אין לי כבר כוח, נמאס לי מהבית הזה. הם גם רגילים ומדברים כל היום תלונות ומרירות. נשים יקרות, זה נקודה מאוד חשובה שכדאי לתת לה דגש. להתבונן בטוב שהשם עוטף אותנו. נכון שהיום כל ילד יודע להגיד מזמור לתודה, נכון. השאלה אם זה נכנס לנו לחיים, כדרך חיים, כהתבוננות, כשמחה. השם תודה לך, איזה טוב. יש לי מתנות, לא? אתה מה זה עם שבע ילדים? אתה יודעת מה זה, איזה התמודדות? אתה יודעת מה אני עוברת? אמא לה, שבע מתנות שהשם שלח לך. איך את מדברת? יש נשים מסכנות משתגעות שמישהו יבלגן להם את הבית. סיפרה לי אחת, לא נורא, יש לי עוד אחד. מי הראשונה שמזגה לי את זה? אסתר, השם משמח אותה והרבה צמונה בכל מה שתצטרכי, שפע גדול, סייעתא דשמיא. אמרה לי אחת, שמשמור שבעלה נלקח לכלא חף מפשע בחול, והיא אומרת לי, את לא מבינה, אני מסתכלת על הארון בגדים, ואני רואה את החולצות של בעלי עומדות מגועצות, תלויות. בא לי לקחת אותם, ללכלך אותם, לחבס אותם, לגעץ, ולהגיד לקדוש ברוך הוא, אני לעולם לא יתלונן שיש לי עוד חולצה בשקית של המקווה, ועוד חולצה שהוא לכלך כי הוא הזיע, ואני אעשה את זה הכי בשמחה שיש, בא לי, אני מבטיחה שאני לא יתלונן על שום דבר שבשגרה, על הדברים הפשוטים האלה. נשים יקרות, הנחה מושכת הנחה, אנשים שמתלוננים, מושכים על עצמם סתם דינים, סתם. אנחנו כל כך נמצאים בטוב, כל הזמן שיהיה לי להגיד, תודה להשם, אנחנו לא מסכנים. נראה לנו שבית קטן, ולהם יש בית גדול, ולהם יש ככה. נכון, אבל אתה יודע מה לנו יש? אתה יודע מי מסכן באמת? אלה שהוא הבית חולים מתחנן, לא אכפת לו רק בית, רק שלא יחיבו לו. רק שלא יחברו לו עוד תרופה, הוא מתחנן. תמיד תדגימי לילדים, אבל אם את תהי חוסר דוגמה של תלונות ושומעים אותך, יהיה להם מאוד קשה לקבל את זה. אבל תניגי את זה, תניגי את זה. אני צריכה להזיז את הכניסה אולי יותר לשם, כי זה כל פעם מסיך דת לכולם לפה. לא, לא, את, חסך חלילה. אם את תניגי את זה בבית, יותר חיוך, יותר שמחה על מה שיש לנו, ילדים, איזה כיף לנו שיש לנו, שאנחנו שמחים, שאבא שלנו לומד, שכך וכך, להראות את הדברים הקטנים שברוך השם עשינו. כל דבר שתצווי יותר בשמחה ותלמדי אותם. אנחנו לא רוצים לתלון, אנחנו רק רוצים להגיד תודה להשם באמת. ולהתבונן, כל אחד עכשיו שיגיד חמש דברים, כל אחד שיגיד חמש דברים, איזה טוב השם, כמה טוב הוא עשה לנו היום, כמה טוב שיש לנו ככה. ותדענה לכם שזה מרגיל ומכניס טוב. אני אספר לכם סיפור, שמעתי סיפור טרי עכשיו ממשפחה בצפת, משפחה בערך 8 ילדים, משהו כזה, שדודה שלי פגשה את זה, שמעה את זה מכלי ראשון, פגשה אותו בצפת עכשיו לפני, אחרי שבועות. בקיצור, היא אומרת שהבן אדם אומר לה, את חייבת לשמוע סיפור. אני חייתי כמה שנים טובות, המון שנים, כמה שנים, מאז שהוא התחלה, בדירת 3 חדרים, 8 ילדים, דירה קטנה מאוד. הצפיפות הייתה נוראה, הבלגן, החוסר מקומות תחסון, ואשתי הייתה מתלוננת על זה בלי סוף. היא אומרת, את לא מבין מה אני מתמודדת. ועכשיו אנחנו כמה שנים מחפשים דירה גדולה, ולא מוצאים. הגיוני, הגיוני, הוא אומר, זה צפת מפוצצת, אנשים שיש להם דוד דודה זה שלהם, כבר נוזה זה משם, אין סיכוי, כל המטווחים יודעים עליי, כמה פעמים שבאנו לסגור עסקה, לא הלך, ואשתי משתגעת, כבר ניסינו לחשוב אולי לעבור לירושלים, שגם שם יש לנו משפחה, אבל ירושלים המחירים פי כמה וכמה יקרים,
ראינו שזה לא שייך, זה לא לשדוד בנק, זה פי שתיים, בקיצור, לא שייך, והם לא יודעים מה לעשות. הוא אומר יום אחד, הוא מגיע הביתה, אשתו אומרת לו, אני לא יודעת אם, זה נשמע ממש מהסיפורים של רבי מאיר, אין לך כניסה הביתה, זה לא מעניין אותי, אתה לא יודע מה אני עוברת, אתה מגיע לך בערב, אני משתגעת פה, אתה יודע מה זה להרדים את הילדים? ואני לא דנה אותה, אבל זה להרדים ילדים שכולם באותו חדר, ההוא מושך לה, ההוא רק קופץ, ההוא רק עושה, זה כבר, קפיצות, אין מצב להשכים. בקיצור, ההוא ראש וזנב, ההוא מדגדג, סיוט, יומת, זה לא המקומות, זה לא הכביסה, זה, אני לא יכולה כבר, זה לא מעניין אותי, תמצא פתרון. אתה אומר, אני אחפש, אחפש, אם היית מבין את המצוקה, היית באמת מוצא. היית ממש, ממש, ממש במצב שאי אפשר לדון אותה. בקיצור, הוא אומר, נשמה, אשתי, אני ברור שאני מבין את המצוקה, גם אני רוצה, את יודעת כמה, אני לא יודע מה לעשות. ואז הוא שואל איזה חבר, הוא אומר לו, תיסע לינוקה. הוא נוסע לינוקה בראשון לציון, מי שמכירה. בקיצור, והוא מחכה בתור לינוקה, אחרי הרבה שעות, הוא נכנס לינוקה, והוא מספר לו את המקרה. אומר לו הינוקה תשובה כזאת, שאשתך תפסיק לקטר, ולא תדבר שום רע על ארץ ישראל. הוא היה באלם, הוא אומר, כן, אבל היא עוברת. אני יודע שתפסיק לקטר, היא מעוררת דינים. הרב, אבל מה לעשות? שהיא תפסיק, אתם תמצאו בעזרת השם. הרב, לצאת אולי מצפת? לא, תישארו בצפת. הוא חוזר לאשתו, אני רק שמעתי, אמרתי, וואי וואי, לחזור ולהגיד לה גם כזאת תשובה, מה עוד? בקיצור, הוא חוזר לאשתו, חייב להגיד לה את התשובה, הוא אמר שנפסיק, תמיד טוב להגיד ביחד, כי הוא לא רק עד, שאנחנו שתינו נפסיק להתלונן, ונפסיק לקטר, והשם ישמור צריך להיזהר מלהוציא דיבה על ארץ ישראל, הנה עכשיו קראנו את זה, ולהגיד, הארץ הזאת היא והכל יקר פה, וארץ ישראל, ושוגעים, ואיך הם עושים, והיוקר וכו', להיזהר מלדבר מילה על ארץ ישראל. תקשיבו טוב, באמת אשתו לקחה את זה מאוד רציני, וממש בכתה, ואמרה, הוא צודק, שם חטאתי, אביתי חס וחלילה, אני לא מתלוננת, תודה לך על המתנות, תודה לך על זה, אני יודעת שככה, ברוך השם שיש לי קרקע ושיש זה. אני מקבלת על עצמי לא להוציא שום תלונה, אני לא יוציא שום דבר, ובאמת לקחה את זה רציני. תקשיבו טוב, סיפור אמיתי, עכשיו משבועות, הדודה שלי פגשה אותו סיפור, פגשה אותו בבית כנסת, הוא מספר את זה אליו ולבעלה מכלי ראשון. יום למחרת מתקשר מתווך ששנים, הוא בקשר, הוא מדבר איתו אלף פעמים. הוא אומר, תקשיב טוב, מר שמעון, יש לי דירת 5 חדרים מיוחדת, גדולה, טובה בשבילך גם במחיר, אמנם מעל 50 איש רק רוצים לבוא לראות היום, אבל אמרתי, אתה ראשון, לא תפסתי אותך, אם אתה יכול לבוא הכי מהר שיש, כי אמרתי, קודם אתה תראה, אחר כך אני אביא לכולם לבוא, להתחיל לבוא לראות את הדירה, באותו יום, יום למחרת, סגרו על הדירה, רחבה, טובה, מחיר והכל, מלקבל על עצמם להפסיק לקטר. אם היינו יודעים כמה צינורות של שפע, אנחנו יכולים לעצור מהתלונות שאנחנו מוציאים מהפה השם ישמור, היינו הרבה יותר מודים, וכל אמא יכולה לבדוק את זה, כמה קשה לראות שאת מפרגנת וקונה איזה מתנה, וקנית איזה אופניים, ואת אומרת, רבים ומשתולים, ואת אומרת, מי צריך את זה? מי צריך? משמע קניתי להם? משמע, בשביל זה קניתי, רציתי שתשמחו. לא, אבל שלא היה, עד שקחתם לטיול, אבל לא קנית לנו. את אומרת, לא צריך כלום, שלום, נשאר בבית וזהו. כמה זה מאכזב, כמה זה מעורר, על מה השקענו? אז הקדוש ברוך הוא, הנהגת הרחמים, שמעריף עלינו יום, יום, בוקר, בוקר, אין ספור דברים, רק הבריאות שלנו ששווה מיליונים על כל עין ועל כל רגל, להודות לו ולהפסיק. במיוחד שהיום, אמרתי לכם, אנחנו עטופים מכל הצדדים בכזה קשיים, בכאלה צרות, בכאלה ניסיונות שיש לאנשים, שמה שיש לנו, השם תודה, השם תודה לך באמת. איך שאת מסתדרת להעביר את החופש, תשמחי במה שיש. ובד בבד, כל אחת שיש לה יותר אפשרות, פחות אפשרות, תשתדלי לא להוציא את העיניים למישהו אחר. כי יש כאלה שכל הבניין עכשיו יודע שהם הולכים עכשיו למלון ל4 ימים. והמשפחה שם אפילו להשכיר דירה או להחליף עם מישהו לא יכולים להחליף. רק לנסוע עם כל המשפחה זה הוצאה שהם לא יכולים לעמוד. ומסכנים, כל הילדים מסתכלים עליהם ככה. ויוצא להם הרוק, מי אמר שמותר ככה לצייר בן אדם? אתם הולכים, לא צריך להוציא לכולם. לקחת, יש לך את האפשרות, תודה להשם, לשמוח במה שיש, כן, עוד לא צריכה להראות פרצוף דיכאון. יש כאלה גם לא לעורר עין הרע, זה כמובן, לא, לא, כלום, כלום. לא, לא צריך עד כדי כך להגזים. אבל לא צריך להוציא לאף אחד, צמחנו, הלכנו, נפגשנו עם משפחה. אפשר להגיד, אבל להשתדל מה שיכול להוציא למישהו את העיניים, ואתם עשיתם או משהו, פחות
ברכה בדבר, ברכה שורה בדבר סבוי מליים, קצת פחות דיבורים יהיה יותר טוב, אם מישהו אחר במקום זה לא יצטער. זה נקודה מאוד חשובה, חוץ מזה שזה משאיר את השמחה אצלנו, לא רק מוצאים את השמחה לבחוץ. אצלנו טוב, תודה להשם. ועכשיו אני רוצה לעבור לכמה נקודות. מחילה. לכמה נקודות שאנחנו יכולות לעשות ממש מכלום. ושוב אני מתנצלת מנשים, אם יש כאן נשים שלה אין ילדים קטנים כרגע, ולא קטנים, אני מדברת גם על ילדים גדולים, אין לה כרגע, אז שתעביר את זה עליה, אם זה לבנות הנשואות שלה, אם זה לה, אם זה, אם היא רוצה בתור סבתא לעשות לילדים גם טוב. אבל אני חושבת שזה מאוד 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 יכול לעזור כאן לנשים, ולכן אני לא מוותרת על הקטע הזה. דברים שאפשר לעשות בבית מכלום, עולם שלם ובלי הוצאות. אוקיי? מה אנחנו יכולות לעשות אווירה? דבר ראשון שאני ממליצה, לקחת בריסטול גדול, לחלק אותו לשלושת השבועות, שזה בעיקר החופש שהבנים נמצאים, שזה אומר מי אחרי תשעה באב ועד כ"ח תו, זה אפילו יוצא לנו קצת פחות, וברגע שילדים רואים, זה לא, ויש איזה עוד משהו עוד שבוע, ברגע שרואים שהולך להיות, אנחנו רושמים כל יום מה הולך להיות החופש הזה. עכשיו תגידי, מאיפה אני אדע? ואם מי ישנה, תמיד אפשר לשנות, אבל לפחות רואים. ואני מתחילה לחשוב עם עצמי, נגיד שבאחד הימים בשבועות יש לנו חתונה שאני לוקחת אותם, אוקיי? בכפר, בכף, חתונה, כתוב שם. לא משנה, אתם מתארגנים והאמבטיות, לא משנה שרק בערב לוקחים אותם, אבל זה כבר, כל הבית, כבר מקשטים את הבית לחתונה. אני רושמת, עכשיו, לפני שהתחלתי לרשום מה יש בכל יום, אני, אם יש לכם יום שעושים משפחה ביחד הנשואים, לא יודעת מה, גם אפשר כבר להתחיל לשבת דברים ברורים. אבל לפני זה תקחי דף ותגידי איזה רעיונות אני יכולה לעשות. אם יש ילדה שיש לה בבית, גם ילדה שיודעת גם דברים לעשות ולעזור לה, זה מצוין. אבל בוא נאמר אפילו אמא שלא עכשיו מי יודע מה, נדבר על דברים רגילים. נגיד יום אוהלים. מה זה יום אוהלים? פוחים, קריות, ברצפה שתלכלך, כן, אל תדאגי. מקסימום תחפשי, ומקסימום גם לא תחפשי, גם לא בסדר. תולים מצעים, מחשיכים את החדר, ויש אוכל שמותם ליום מצעים, זה לחמניות או פיתות, איך שאת יודעת לעשות, ואת רוצה ממש להיות גזית, והכל מותם ליום אוהלים. מכינים את זה, עושים את זה, מישהו אחראי, יש מישהו שמגיש את האוכל. עולה כסף משהו? לא, נחמד, אווירה, בלי לצאת בחום. דבר נוסף, כל דבר שאת עושה, לפני שאני ממשיכה עוד רעיונות, כל דבר שאת עושה, היום התפקיד של הדבר זה לעשות לזה שיום. אתם יודעים לזה שיום? לקרוא לזה בשם. כי אם אני אעשה יום סדר מגירות, כל הילדים יברחו מהבית היום. אבל אני יכולה לקרוא לזה בשמות אחרים. לחשוב, כמו אחד שאמרה שאבא שלה, הוא מנהל את החשבונות בברקול, לא יודעת מה, זה אומר שכזה, הוא רואה חשבון בברקול. בסוף זה סך הכל הוא מסתכל על החשבונית בחוץ, כשיוצאים מהזה, הוא שם חותם לך את החותמת. מנהל חשבונות, לא מנהל, איך אמרתי? רואה חשבון, זה יותר רציני ממנהל. היום השם הגזברית והמנהלת של התפסים, כלום, חתיכת מזכירה. לקרוא לדברים בשם עושה גם לנו, ולכן גם לי יהיה את החשק. אחת אומרת, טוב, יאללה, בואו ילדים, נעשה לכם כדורי שוקולד, יאללה, נו, זה לכלוך זה, שיגעון, תביא את הנה, לא לגוע, והכל היא עושה באווירה. יום מפייה, יום האופים הקטנים, קונדטוריה, יאללה, כל הילדים עם מלבדים לבנים, מכינים את הסינרים יום לפני, כובעים, מכינים את הקופסאות, יש לכל אחד, מפיות, ניילון, הכל כתוב עם שמות על, על הקופסה שלו, מקשטים את הקופסה. למה את עושה את זה סי? טוב, יאללה, נו, שוב בריאים, יאללה, מהר, מהר, מה מהר, עד שיקבור, עושה משהו מהר, מהר, מה, למה, לגבור, מי שהיה גומר, לא מקבל יותר. למה, נשמע, עד שעשית את זה, תני, כל דבר רוצים לעבור הלאה בחיים. יאללה, יאללה, שכבר ישנו אמבטיות ויאללה, מתלכלכים, יואו. מי, נשמה שיהנו, שעה שיעשו את הבצק שחור, מה אכפת לך כבר? הכינה להם חלות עד שזה, מהר, מי שעושה מהר צורה, זהו, עכשיו מי שמהר. מי שמהר, למה מהר, נשמה? בר בצק, שעתיים שיעשו את החלה, אני לא אחראית מי אוכל אותה עם הידיים והציפורניים, אבל מה אכפת לך? תרפיה בעיסוק, יודעת כמו לתרפיה בעיסוק? כל דבר, תמלי את הזמן בזה, ותהי שם. אנחנו כל דבר עוברות הלאה, למה לעבור הלאה בחיים? כל היום שהילדים יתיו, שיגדלו, שיתחתנו, שנעבור את הלדף, שנעבור את הזה, שנעבור, ונעבור ונעבור. למה? תהי שם, עכשיו יש משהו אחד, כדורי שוקולד. עוד דבר, עוד דברים. התחלנו להגיד,
מוזיקה עושה אווירה טובה על הבוקר. חוץ מזה, אנחנו מאוד אוהבות שאם הילדים בבית, אצלי זה ככה, אני מאוד אוהבת, אני רואה אותם בתור איזה עוד ידיים שעוזרות, יאללה, בוא נסדר, זה עושה לנו הכי טוב. יאללה, אולי היום נעשה את הארונות, אולי, מה, אולי, מה עכשיו? עם הפסח, בא לי כזה קצת על הארונות במטבח, קצת על ה... אולי אתה מקרר? אז לא לראות את זה ככה. בכל אופן, זה חופש, תני אווירה של חופש. גם אם את רוצה שיסדרו, תקראי לזה משהו אחר. הכנת המתחם לתחרות המים. לא משנה, הכנה... משהו אחר, יש כאן עכשיו כמה אלה שבונים את כל הזה, פשוט ממנה אותם. חוץ מזה, זה נקודה אחת שרציתי להגיד אותה בהתחלה. אתם מכירות את הדבר של הגמד והענק? מכירות את זה, היו עושים לנו את זה בסמינרים, שלכל אחד יש כאילו מישהו שהוא אחראי עליו, הוא לא מגלה. נגיד שהיא הגמד שלי, איך קוראים לך? איך? יעל. יעל. יעל היא הגמד שלי, ואני הענק שלה, ואני כל הזמן... קיבלתי את השם שלה, דואגת שיהיה לה טוב ליעל לאורך כל החופש הזה. אני לא מגלה לה את זה, לא משנה שצ'יק צ'ק הם מגלים את זה. מכינה לה משהו במיטה, מעצבת לה משהו בזה, כותבת לה מכתב לילה טוב, שמה לה זה, דואגת שיבטרו לה משאירה, תעבירו לה את זה, קונה לה פתאום משהו. כל הזמן דואגת שיהיה ליעל טוב. אני כאילו, הגמד, היא הגמד שלי, אני כל מן, או שזה ההפך, הגמד והענק, אני מבלבלת, לא, הגמד דואג לענק. לא, הענק יש לו גמד שהוא דואג לו, כן. כן. אז עכשיו בבית מביאים לכל אחד, זה עושה מאוד אווירה טובה. במקום, יאללה, הוא דוחף אותי, יאללה, הוא עושה אותי, לפחות אחד דואג לאחד הזה. עוד אחד דואג לאחד הזה. יש כאלה, אומרים, אני של אבא ואמא. תודה באמת, הם דואגים לנו. אבל לא משנה, גם אם כן, זה מכניס שותפות להסתכל יותר על טוב, יותר על לפנק. יותר מאשר להתעסק כל יום רק לריב ולרדות, ועוד פעם הוא דוחף אותי ולא דוחף אותי, אני משאיר לו, אני נשא לו את הצלחת היפה, פתאום הוא ייצב לו איזה מפית, פתאום שם לו איזה כוס שהוא מצא. כל הזמן הוא רוצה להראות את הדבר, זה באופן כללי עושה אווירה מאוד טובה, גם אפשר להעביר את זה הלאה, וזה דבר מאוד מאוד טוב. דבר נוסף, יש דברים שפעם היו עושים אותם והיום פחות. פעם האמא שלי אומרת שהטיולים והדברים זה היה ללכת לבקר בני דודים. אז היום פחות עושים את זה. נשמה, לא מספיק לי את שלי, גם זאת היא תמחת עליי עכשיו, מה קרה? מה חטאתי? אבל אם עושים בזה ביחד שיתוף, היום אפילו לא כל המשפחה. אני שולחת לך, היא פותחת בריכה גדולה, לי אין בכלל מרפסת, היא פותחת בריכה גדולה, היא עושה היום לבנים, שלחי את שתי בנים, תביא לי את הבנות, אנחנו נעשה איתם היום חרוזים, צמידים, והיא שולחת אותם. השילוב לילדים עם עוד ילדים תמיד יותר טוב, אפילו גינה. עם עוד בני דודים, זה עולם אחר, לעומת אנחנו ועוד פעם, אנחנו ועוד פעם הוא עשה לי. פתאום יש אווירה אחרת חדשה, פתאום מזמינים לאיזה ארוחה ביחד עם הפיצה, כולם ביחד, זה עושה תמיד אווירה יותר טובה, ואפשר לחזור להיות קצת פעם, לא יקרה לנו כלום, שילוב של בני דודים ושילוב כאלה. חוץ מזה, שמעתי גם כאלה שעושים כל פעם בחופש, היא ממנה ילדים, היא אומרת, אמא בחופש בהכנת האוכל, אתם מחליטים וכותבים מראש על כל מיני ימים, אוכל שמישהי זה היום היא מחליטה, היום היא מכינה, ויש 2-3 שעומדים עם סינרים, הוא חותך את הפוח אדמה כמו צ'יפס, הוא עוזר עם הכדורי פלאפל, הוא עושה, כמובן זה צריך ילדים יותר גדולים, אבל גם כן, גם אם יש קטנים, לשתף אותם. אתם מקלפים, כולם ביחד עכשיו, אחרי שעשינו את הזה, באים למטבח, אנחנו תוך רגע, אני מערבב את הקוסקוס, מה זה הקוסקוס? 2 דקות עם השמן והמלח. כל ילד קטן, גם בשנתיים, אני מביאה לו לקשקש את זה ככה, בתוך קערה. אז אפשר לשתף אותם בתוך האוכל, גם לנו זה מקל. יש כאלה להגידו, זה לא מקל נשמה, רק שיזוזו לי מהרגליים, איזה מקל ואיזה נעליים. אז קצת אמרנו גמישות, זה עושה המון אווירה וכיף לילדים ביחד, אנחנו מכינים, לא הם תוקים אותי, אנחנו ביחד עושים, זה לוקח גם חלק מהזמן. אנחנו יום אחד קנינו כוסות, זה דבר מאוד קל, כוסות, שלום, כוסות צבעוניות, של כוסות של שתייה קרה, היה במבצע בבית הלבן, לא יודעת, זה כחול, אדום, אבל זה לא חייב להיות דווקא בצבעוני, אבל אצלנו אני זוכרת שבמה אחד מצאנו בשלוש צבעים, כחול, אדום וצהוב, וקנינו את זה, שיחק עם זה כל החופש, אתם לא מבינים עוד כמה שזה הסיק, ולא רק כל החופש, זה נשאר לעוד חופשים, לעוד לפעמים שהוצאנו את זה, לעשות פירמידות, מי שמצליח, די, זה המזגן, הוא נושף על זה, ועם העמידות, טאק, פתאום זה נופל, זה סבלנות, לעשות ככה ממש, מי זה 50 כוסות, לעשות פירמידה, זה כלום, וזה סיפוק, וזה פרקטיקה עדינה, ומוכרים כפן למי שמצליח, וצילמנו את זה מלא פעמים, הוא מצליח ככה, הוא מצליח יותר, עם הלב הוא כבר לוקח כיסא, וממש מעמיד את הכוסות חד פעמי צבעוניות, זה היה ממש אחד הדברים השווים,
והם לא מבלגנים ולא כלום, זה בשנייה נאסף, וזה משהו שיכול להשתמש, יכולים להשתמש כמה וכמה פעמים. עשינו פעם אחת מסלול מרה עם דבק צבעוני, דבק כמו דבק חשמל, אבל לא חייב דווקא, פעם עמדנו קפלות, זה היה יותר קשה, כי צריך לזהר שהקפלות לא ייפלו, ואתם מכירות בזה שצריך ללכת עם המרה, מכירות את המבוך הזה? זה דבר גם שהיה ממש כיף, הם ניסו כל הזמן לחזור על זה, אמרתי להם, זהו, עשינו את זה אתמול, לא אכפת לך, אכפת לך, לבינתיים, לבינתיים. אני רוצה לראות אם אני מצליח, והיינו עושים ארוך, אפילו שמסתובבים עם, עם הזה, וצריך להיזהר שהוא לא, שפתאום יש חלקים צרים וחלקים זה, זה גם, זה לא עולה ולא כלום, וכיף, הוא מתאים להמון גילאים, להמון גילאים, במיוחד אם יש ילדים שיש להם בעיה, אתם מכירים את זה, שתמיד הוא נופל לך כזה, כל הסוג הזה לא יציבים או משהו כזה, זה נותן מאוד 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 יציבה נכונה, וזה מאוד מאוד עוזר, מאוד מאוד עוזר. דבר נוסף, גם שבתות של חופש. שבתות של חופש, ברגע שאנחנו לא יוצאים, אפשר לעשות, או שמביאים, מביאים בני דודים, לא דווקא עם ההורים והדברים. אמרתי לכם שוב, ילד... מה? דף ועט? לא, זה כמו שזה כל הזכויות שמורות. שבת מחנה, או להביא כמה בני דודים קטנים בגיל שמשחקים. נכון שפעמים צריך לזה סבלנות, אבל זה עושה לנו אווירה וכיף להם. תדענה לכם, נשים, ברגע שהמטרה שלנו תהיה לא רק אני, כי אנחנו מבחינתנו, נשמה, שילכו באמת לכיתה, יחזרו, הכל טוב, תעזבי אותי. מקסימום אם מישהו יכול לקחת אותם לגינה, אין לי כוח אפילו לקחת. אני צריכה בשם, בפני השחי, ואני צריך לשתות. זה מים, מה מים עכשיו? תביא בבית שיקחו לבד כבר, ובוא נשב בספה, אני אסתכל בכוח הפרסום הכי מעניין שיש. נדפדף שם, זה השופינג שלנו, בלי לקנות, אנחנו רק מסתכלות. אמרתי לבעלי, הייתי כבר בים המלח, ב-DCT, יש שם מלא, מלא, כל הנופשים אני הייתי. כבר דמיינתי איך אני רואה את התוכנית ואיך את זה. כבר עבר, כבר תלשתי את זה, כבר חשבתי שאני שם, וזה כבר עבר התאריך, ברוך השם. בכל אופן, אז אנחנו בעיקרון מבחינתנו זה לשבת רגל לרגל, אין לי כוח, תביא לי ללמוד את הכניסה שאני יודע שגמרתי שהכל נקי ושקט ושלום, שיכול לישון, נכון? לא, אנחנו צריכות, ברגע שאישה רושם את היד שלי, זה לשמח את הילדים של בורי עולם. נתת לי את המתנות האלה, בוא נמלא להם את המצבר, גם הם רוצים את זה. יש להם עכשיו, הם למדו, במיוחד בנים, תדעו לכם שבמיוחד בנים, שהזמן שלהם כזה קצור, והם נכנסים אחר כך ללימוד יותר רציני, אם זה בחורי ישיבה, אם זה ילדים בנים, לא משנה מה, שאין להם הרבה במה לבלות, כמו בנות שיש להם עוד בתיה ועוד תוכנית ועוד קופצות, והם חוזרות באחד, הם חוזרים הרבה יותר מאוחר. אם המטרה שלך תהיה אני רוצה למלות אותם, לתת להם כוח, לחבר אותם, תדע לכם שאפשר לגלות המון כוחות, הוא אחראי על זה, איך הוא עושה את זה טוב. וואלה, בוקר, טק טק, אני זוכרת שרק כשהתחיל חופשים שהכנסתי אותם, מי אחראי לארוחת בוקר? היה אחד שגילה איך הוא עושה חביתות מפונטזות עם בצל ופעם שם לנו סחוג וקוטג' ואת אומרת איזה דברים והכל טעים, אז הוא הולך לתרומם מזה, רק חוזר מהתפילה, יאללה, להכין לכם את החביתות, נו, גמרתם כבר להתפלל? אז פתאום ילד מקבל איזה מעמד מסוים, אז אני לא טוב בלימודים ולא טוב בזה, ותמיד צועקים עליי וככה, ולסדר אני לא משהו, ללכלך את כל המטבח עם החביתה, אני יודע, אבל אני עושה חביתה, כולם מחמיאים לו. פאק, הוא מורח בשניות את כל הפרוסות, מכין ככה בתוך הלחמניות, הוא יודע לרוץ, הוא יודע לרוץ להביא, אין לו, אתם מכירים את האלה שהם שר החוץ, לך תביא מההוא ככה, לך תביא מזה, פאק, הוא עושה את זה, מה זה בשמחה? והוא, יאללה, מביא לנו דברים, פתאום לכולם הוא רץ, מביא ארטיקים, רץ, מביא מהר, פיתות לכולם. להכניס, כל אחד יקבל מעמד, אתה שר השקט, שר הקניות, שר ה... תנו להם כבוד ותוציאו להם את הכוח מהפועל, לא רק באותו מקום שהם כל הזמן חיים. אתם יודעות שיש שנה אחת, אתם מכירות את יצחק כרמלי? לא שאני עושה פה פרסום. יש לו סרטים שהוא נראה לי נקרא איתו, לא עיתונאי, איך הם קוראים לו? של משפחה. הוא מורה דרך. סוג כזה, לא משנה איך. היהודי הנודד, ככה קוראים לו. אז הוא, יש לו סרטים בלי שום עלילה, בלי שום דבר, אבל כשהוא טס לחול, הוא מסריט המון מקומות בטבע, מדהימים, מראיות, חיות. אני אומרת לכם, אפילו לאימא של יום אחד שהייתה אצלי, הראיתי, היא ממש נהנתה, איזה... מה רבו מה עשיך השם? איזה דברים? אז למה אני אומרת? אני נגיד לא מכניסה מחשב, ואין לי בבית את הדבר הזה. אבל בחופש... בחופש אני מכניסה את זה בעזרת מקרן, פחות קולטים את זה, במילא גם מיירים להם תמיד בבית ספר בזה, וחיים את זה מאוד. את מביאה מקרן, הסרטים שלו עולים איזה 30 שקל, 25 שקל ליחידה, אם את קונה כמה ביחד זה פחות, וזה פשוט מרתק, אפילו בעלי שבחיים, מה קשר עכשיו, לומד והכל, מסתכל, היא מלא, ככה לראות את האריה, אני לא יודע, את מפלים, את חובה את זה על הבית, גם מקרן אפשר להסריט ב-30 שקל ליום, וזה ממש תוכנית.
ולמה זה תוכנית? אנחנו עושים גם לפני זה קונוס, אנחנו מכינים לפופקורן, מעצבים אותו, הריח של הפופקורן בבית, יושבים עם זה ביחד, אפילו קטן שהוא לא מבין, רק מלראות שזה זז ככה, הם מאוד נהנים. אני שמעתי כאלה שאפילו עושות הזדמנות, שהיום נשים לא מפתחות תמונות, ולא מפתחות, וגם אין להם עכשיו להראות את הסרטות שהם עשו, ויש לפעמים הסרטות מהממות, שעשינו פעם בטיולים, שסרטנו ילד קטן, וזה ההזדמנות בחופש, היא מביאה מקרן, ורואים את הכל ביחד, וכולם מוכרים כפיים, איזה חמודה, ופתאום רואים את האמא, פתאום רואים לדקת שהיא גדולה, והייתי מראה להם פתאום הסרטות שהיא קטנה, או דברים שהיא עושה, זה היה פשוט חוויה. ואם יש לכם איזה סרטון של בר מצווה, שאפילו של היום נישואים, של החתונה של ההורים, מאוד מאוד מרגש. אם זה מסיבת דברים, לי יש דברים מהבית ספר, הם תקועים, לא ראיתי אותם עד היום, קנינו את ההסרטה מהמסיבה, כי אנחנו לא הסרטנו. אז זה הזדמנות שאפשר להזכיר מקרן, וזה ממש תוכנית, אפשר לקרוא להיות שכנים או לחברות שגם היו במסיבה הזאת, וזה גם נהיה משהו ככה, ומחלקים משהו פתאום, אמרתי לכם, פתאום פופקורן, פתאום איזה ארטיק, ורואים את הכל חוויה, וזה יכול לקחת גם לכתוב את זה. יום זה הקרנת... בכורה. הקרנת בכורה, בדיוק. זה לא פרלשטיין, אבל זה הקרנת אליאס. ככה את עושה להם בתוכניה, יום הקרנת המסיבה. יום כולנו נוסעים לג'ימבומבה, לא יודעת איך הוא קורא לזה, לסרטים שלו שם, כל מיני מקומות שהוא נוסע. זה ממש במקום לטוס, אמרתי לכם, זה לא רק כוח הפרסום, אנחנו הולכות לנופשים. את יושבת אצל קרמלי ורואה את זה חי, במקום לטוס ולבזבז כרטיס, את יושבת בבית, ואת שם במפלים של הימלאיה וכל הדברים. מאוד מאוד, אני חושבת שזה מאוד... מאוד מאוד יפה, וגם לא רק יפה, זה באמת מחזק, סתם, מתחילת הבריאה, אני אומר, תראו איזה פירות, תראו איזה דברים. הוא עושה שם כל מנה לעשרת השבטים העבודים, זה עוד נקודה מאוד מאוד טובה. דבר נוסף שראיתי הרבה שעושים את זה, ועשיתי את זה עם אחותי ביחד, היום יש המון הפעלות של, נו, חוקים לזה, בועות סבון, נכון? המון חבלים, דברים כאלה. אז במקום סתם הולכים הפעם לפארק, נו, כבר היינו בפארק של קריית הרצוג, והיינו בזה. זה יוצאים בערב שיש קצת רוח קצת, שזה זז, והיום אנחנו עושים יום בועות סבון, ולוקחים את כל הערכה הזאת, יש להם דברים אפילו ב-10, ב-15, ב-20, ב-35 שקל, שעושים חבלים, אתם מכירות מה אני מדברת? או ששמעתם את זה, או שראיתם בכוח הפרסום. אני מאוד מפרסמת את כוח הפרסום ולעניין ואת כל העיתונים, אז שם רואים את כל הדברים המעניינים, וזה דבר כיף, במקום סתם הם כולם... עשינו את זה איך קוראים לזה, באיזה פארק שהיינו בירושלים, איזה מדהים, זה יוצא בלונים של סבון בגודל בן אדם, אני אומרת, ענק, ענק, וכולם וואו, והם צועקים, וזה כלום, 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 והוא דבר מאוד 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 מחזק. שמעתי עכשיו מאחותי שהיא אומרת שלפני ההתחלה שלה הזה, שהיא מתכננת עם הילדים את החופש, היא אומרת להם, תעלו, כוח הפרסום לעניין, כל מה שאתם רוצים למעלה, כפול, כל אחד, וכל אחד מה שהוא רוצה, שנראה לו שזה רעיון שיגזור. תגזור, תגזור, חייבים. היא אומרת, הם מדביקים לי מלא. עכשיו, פעם דיברנו על זה בשיעור. יש לנו שיעור קבוע כל יום שלישי אצל חניה, שהם ארגנו גם את השיעור הזה בבית שלהם בחתם סופר. 10. שיעור מרתק לנשים כל שבוע, פשוט מדהים. אז בשיעור הזה גם דיברתי כמה חשוב לתת לרצונות, להישמע. לא באתי גם לסוגרת, נראה שלנו כסף לזה? מה פתאום ספידי כפה? איך אני אסע לשם? מי ביקש ממך לסתור ולהגיד מה לא? הוא רואה ג'יפ חשמלי, הוא צלם את זה, שם את זה. וואי, מה אתה אוהב בזה? וואי, זה עושה רעש, מה זה עושה עם השן, לא מבינה. מה הבעיה? כל מה שאתם רוצים, תשימו. הם שמים לי גם את השוארמה, אין בעיה. בעזרת השם, יהיה אוף בתוך הפיתה. זה לא מעניין. אנחנו גוזרים... והם שמים, וזה חלק, אם נעשה עשירית מהדברים שהם גזרו, בחיות כפיים שערות, יכול להיות שגם לא עשירית, אחוז. זה לא משנה מה, זה לא שסתרתי אותם, ולא שאמרתי, לא הבטחתי גם. אבל זה רעיון, וואי, זה דבר מהמם. הם שמים לי גם תמונות של חול עם הערים האלה. נכון, ברור, זה יפה, זה מדהים. לשמוע תמיד אפשר לדמיין, זה גם כיף. גם לדמיין זה מאוד כיף. שמים. אימאלי, דקה, לא, זה בכלל לא בא. בכלל רק התחלתי. רגע, רגע, אין בעיה. הוא עולה כבר או שהוא? בסדר, בסדר. טוב שאמרת לי. זה לא פייר, נכון? בכלל לא. רגע, רגע, אני חייבת לשנייה. רגע. עוד לא אמרתי חצי מזה, וואי, וואי. טוב, בכל אופן, רק אני רואה נקודה אחת שזה גם מאוד חשוב,
בגלל שאנחנו היום עולם שואב אחר כך לראות ולהתענג לפעמים על זיכרונות יותר מאשר מה שחיים הרגע, אז מאוד חשוב להעמיד ילד עם מצלמה. שתצלם את כולם, וואי איך הם עושים, ונראה את זה לסבתא, ולא משנה מה נעשה בדיוק עם התמונות האלה, אבל בתי שיהיה חופש הבא, נראה את מה שעשינו חופש, איזה כיף זה היה, הבועות סבון האלה, והפיטה עם האוהלים. אז לצלם, לצלם, תעצרו רגע, נצלם, תזכרו אתם שהיינו הולכים למחנה ולטיולים, חצי מהנה זה היה תמונות שעד היום אין לנו אותם, אין לנו גם מה לעשות איתם. מה? הוא הגיע? אז דקה, אני רק, אני לא אעשה, אני אעשה בסוף את הקבלת ברכות שמיים. אני רק אסיים בשתי מילים וענינו. אני מסיימת בשתי דקות. לסיום, נשים יקרות ואהובות. כל אישה תחשוב, הקדוש ברוך הוא הפקיד בי, הפקיד אצלי את הנשמות היקרות האלה. את הילדים האלה שמצפים, הם תלויים בך. כמה יהיה להם טוב, והטוב הזה זה לא סתם בגלל גשמי, תגיד יאללה, שיגידו תהילים, צריך עם ישראל, בשביל מה לעשות שטויות הנאות? קצת להוריד מהנאה ואין הנאות, צריך להתפלל, עם ישראל נמצא בצרה, תעמיד אותם כל יום עם תהילים. זה הכוח שלנו, לתת להם את ההנאה ואת הכוח, בזה השם שמח, שאת גורמת לילדים ליהנות, השם שמח בזה. תעשי זה גם את בשמחה, באיזה פנים, לא העיקר להעביר, השם תודה, וכל יום, בסיום יום ובתחילת יום, תבקשי מהקדוש ברוך הוא, תן לי את עשיית הנשמה, תן לי את הסבלנות, אני אחת שמתפרקת, אני לא יכולה, קשה לי, הם משגעים אותי, המריבות, שיהיה יותר אחדות בבית, תבקשי את זה מהקדוש ברוך הוא, בסוף יום, אל תשכחי, חוץ מלבקש להודות, תודה לך על היום הנפלא, ברוך השם הסתדרנו כך, והכל כך טוב, ואיך הם היו באחדות, ואיזה כיף היה, שהצלחנו לעשות ככה, ושזרם, שנתת לי את הכוח, עוד יום הצלחתי, כל יום כזה, תסיימי בתפילה, תסגרי בתפילה, והודיה לקדוש ברוך הוא, ואל תשכחי למלות גם את המתן שלך, כי עם כל הכבוד למתן שלה, למתן של הילדים ולדברים, אנחנו צריכות גם את הכוח. אז תשמרי לך פינה אחת שאת ממלאה את המתן, אם זה כוס קפה, אם זה הליכה, אם את יודעת שלצאת קצת עם בעלך זה נותן לך, אם את יודעת איזה שחרור, גמרת, מותר גם לאמא להשתחרר קצת, היא צריכה לחבר את הבטריה עם פלאפון מסכן, אנחנו מחברים פעמיים, איך אני אם הבטריה שלי תהיה ריקה, וכל היום רק יקפצו עליי, יהיה לי כוח למחר לחייך, את תמלאי גם את המתן שלך, ושהשם ייתן את הכוח לכל אישה ואישה פה, להעביר את הימים האלה בשמחה, ותמיד להגיד, מה שיש לנו, הכל שלנו, זה הכי טוב בעולם, תודה לך השם, תודה נשים יקרות.